מרק מיניסטרוני עשיר, ברוטב עגבניות עם מבחר ירקות ושועית אדומה. יש לכם מרק מאוד טעים, קל להכנה, ניתן להגיש עם פסטה, ואתם מסודרים לימי של מרק מחמם וטעים. נסו ותהנו בתיאבון. לקחתי שועית ככה חומה, יש פה כשתי כוסות של חד פעמיות, השריתי אותם כל הלילה במים מהברז. אפשר לשים ככפית של אבקת סודה לשתייה ולהשרות את זה כך, ועכשיו אנחנו פשוט, אני אעביר את זה לסיר עם מלא מים ואני אבשל את זה עד שהשועית היא יותר רכה אבל לא קווץ'. אז זה ייקח כמה דקות של בישול, זה יכול להיות 20 דקות או אפילו עד חצי שעה, ואחר כך אני אעבוד איתה. אז כך, את השועית שלנו אני בישלתי, ולכמה דקות, ככה כמו רבע שעה, 20 דקות לפי הצורך, היא עדיין רכה, אבל יציבה. לא לבשל יותר מדי, אחרת היא נמכת, ויהיה לכם ככה שועית מאוחה. אני סיננתי ושתפתי, כי יצאו מלא מים חומים, ואני לא רוצה שזה יצבע לי את המרק שלי. אז את השועית לקראת הסוף אני אוסיף, כי היא כמעט מבושלת. מחממים סיר גדול, שמן זית, כשתי כפות שמן סויה או קנולה, כף אחת, השמן מאוד חם, להיזהר. יש לי כאן בצל אחד גדול, שני גזרים, ענף של סלרי קצוץ, ענף שתיים, ישר כחמש דקות, מדי פעם להרבה. לאחר כחמש דקות אני מוסיפה שתי עגבניות שחתכתי לקוביות ושלושה תפוחי אדמה בינוניים שחתכתי לקוביות. עוד אני מוסיפה תרכיז רסק עגבניות, משהו כמו כף קדושה. עכשיו הרתחתי מים חמים בקומקום, אני שופכת מים, ככה אני מזרזת את התהליך. בערך יותר מחצי גובה של הסיר. עכשיו אני מביאה את זה לידי רתיחה, ואז אני אוסיף עוד את שאר הירקות. אפשר להוסיף עוד רסק, פחות רסק, אתם תואמים, אתם שמים לפי מה שאתם אוהבים. לאחר שהמרק הגיע לידי רתיחה, עכשיו אני רוצה להוסיף דיבלון. אז יש לי כאן אבקת מרק עוף או קטניות, במיוחד למרק מיניסטרונה, חרירה. יש לי כאן מין כף שהיא חד פעמית, אני מוסיפה כשתי כפות, 2.5, נראה לי מספיק. אפשר גם עם מרק עוף שיש לכם, בלי צבעים, בלי חומרים, הוא גם פרווה, מה שאתם מחליטים. פלפל שחור טחון רגיל, וכמובן אני אטעם אם חסר לי מלח, אני גם עוד מוסיפה. מלח רגיל, אני אוסיף משהו כמו חצי כפית. אם אני רואה שחסר לי עוד, אני מוסיפה בהמשך. עכשיו יש לי גם כרפס ככה שאני רוצה לזרוק פנימה, אחר כך אני אוציא אותו שהוא ייתן לי טעם. בינתיים אני חותכת שני קישואים לחצי, ואחר כך לפלחים, או אתם רוצים לקוביות אז תחתכו. אני כרגע חסה,
ואני נותנת לזה בישול של כ-10 דקות, 12 דקות, עד שתפוחי האדמה יותר רכים, ואז אני אוסיף את הקישואים ואת השועית, ואם יש לכם עוד איזה ירק שאתם אוהבים, בטטה, כרוב, זה מרק שמכיל הכל, ואם אתם רוצים לשים פסטה, אפשר. אני מבשלת את הפסטה לחוד ומוסיפה לכל מנה בצלחת. אתם יכולים לקראת סוף האפייה הבישול לשים את הפסטה, אבל מה אם אתם אוכלים את המרק באותו יום כמובן, כי אחרת זה הכל נהיה ככה עיסתי. אם זה נשאר למחרת, הפסטה תופחת ונהיית הכל כגוש אחד, אז אם המרק באותו יום לאכול, אפשר לשים את הפסטה לקראת סוף הסיום של התבשיל כ-10 דקות. אז כל אחד שיחליט מה נוח לו. לאחר כ-10 עד 12 דקות, תפוחי האדמה כבר הרבה יותר רכים. עכשיו אני אוסיף את הקישואים שחתכתי. אני צריכה משהו כמו 7 עד 10 דקות. עכשיו אם מישהו רוצה את הפסטה לבשל בפנים, משהו כמו כוס, כוס וחצי של פסטה, אז זה הזמן להוסיף. פסטה כזאת תתאים של מסולסל או בצורת ביסלי או צינורות קטנות. עוד אני מוסיפה את השועית. נראה אם אני צריכה את הכל. תמיד אפשר להכין מראש, כך מבושל, ולהקפיא. אני סוגרת ונותנת לזה משהו כמו 10 עד 12 דקות בישול. בינתיים אני מכינה לי את הפסטה. מים רתוחים יש לי כאן בקומקום. אני מוסיפה לזה מלח. אני מבשלת מאריזה אחת שלמה של חצי קילו, ויש לי מה לעשות איתה. שמן קנולה כקף. המים רותחים, אז זה הזמן לשים את הפסטה שלנו. אני מבשלת כך כ-8 עד 10 דקות על דנטה, וכשאני אגיש, אני אגיש לצד כל מנה פסטה שהכנתי לי. עכשיו לא את כל כמות הפסטה, כי נראה תצטרכו, אז אתם יכולים לשים בפשטידות, לעשות רוטב בולונז, רוטב עגבניות ולהגיש. תמיד שיש במקרר זה טוב, פסטה שרק מכינים לרוטב מהיר, אז כך זה לא הולך לאיבוד. לאחר 10 דקות אני פשוט סנן את זה ושטוף במי ברז. אז כך אני מגישה, שמה מהפסטה שלנו שבישלנו ומהמרק הטעים שלנו. זהו, ויש לנו ארוחה נהדרת, מסביעה, של מרק מיניסטרונה טעים וקל להכנה, כולנו יכולים להכין בקלי קלות. נסו ותהנו בתיאבון. מרק מיניסטרונה, מרק עשיר עם מבחר ירקות, שועית, רוטב עגבניות, פסטה, יש לכם מרק טעים וקל להכנה, נסו ותהנו.